לאור הרוע המשתולל בעולם, רצח והתאכזרות כלפי מאות מיליארדי בעלי חיים, האם אלוהים אשם בכל הרוע הזה? אומרים לנו ביהדות שהכל מושגח בהשגחה פרטית. הכל מאלוהים אומרים לנו. כל מעשה שנעשה הוא כביכול מאלוהים. ואומנם נכון שיש לנו מקור רעיונות שמניע אותנו. נכון, כשאין לנו מושג מה לעשות אנחנו פשוט מריצים שאלה במחשבה, ואז בדרך כלל אנחנו מקבלים תשובה כרעיון חדש. שאלה כמו מה אני אוכל, או לפני פגישה חשובה אנחנו שואלים שאלה כמו מה אני אגיד שם, ואז אנחנו מקבלים רעיונות, נכון? עכשיו אם אנחנו היינו מקור הרעיונות של עצמנו, אז היינו יודעים הכל. אבל אנחנו לא יודעים הכל, אנחנו כל הזמן מתלמדים. אז כמו שאמרנו בסרטונים שעברו, יש לנו מקור רעיונות שבקיצור אני קורא לו אל. כי ללא מקור רעיונות לא יכולנו לעשות כלום. אנחנו תלויים בו למעשה, והוא מניע אותנו. הוא הראשית לעשייה שלנו. אז אלוהים בוחן אותנו ואפילו מנסה לכוון אותנו בדרכנו שלנו לפי הבחירות שלנו. כמו כן אלוהים מאפשר לנו לעשות הכל. האם זה אומר שהוא מסכים עם מעשים של עוולות ורוע בעולם? האם ניתן לומר שאלוהים אשם בכל הרוע הזה שיש בעולם? כי אם הוא אשם בכך אז אין לנו ממש מה לעשות, כי אי אפשר להילחם באלוהים, הרי אם אלוהים אכזרי אז הרוע ישלוט בעולם ואין מה לעשות עם זה. פשוט לסבול וזהו. הוא המתכנן של העולם. לכן זו שאלה מאוד מהותית. האם אלוהים אשם בעוולות ובפשעים שנעשים כלפי חיות, צמחים או בני אדם? אני טוען שעד התחום של הבחירה אלוהים באמת עשה טעות לדעתי שהוא נתן לנו אפשרות לפשוע. כי זה יצר תחום שלם של רוע, אכזריות, סבל ואיסורים בעולם. מצד שני, נראה כאילו הוא רצה מציאות לומדת ובוחנת. ואני שואל אתכם, נגיד שכולנו היינו אנשים טובים, אף אחד לא היה פושע, אז ממי היו לומדים מה זה רוע? לכן אני טוען שבפוטנציאל אנחנו לא חייבים ללמוד מה זה רע. כי אפשר ללמוד מה זה טוב, אחרת היינו גוזרים על עצמנו עתיד בו תמיד יש רוע בעולם, ורוע מצד עצמו מעיד על צער ואיסורים שהם לא נעימים למחווה, כי אומר שלא נכון להתנהג ככה, כי הרוע הוא שלילי ולא חיוני למערכת. כנראה היה צריך התחלה לברר מה רע ומה טוב, טעמו מכל הטעמים, טעמו מהכל, ואז יכולנו להחליט להתחיל תקופה בה כולם יודעים לפעול נכון. לכן אני שואל כיום, מי צריך בכלל ללמוד מה זה רוע? תן ללמוד מה זה טוב, יש לנו מספיק חושים לקלוט טוב, נכון? חוש טעם, חוש ריח, חוש מישוש, חוש הראייה. אני לא חייב להריח ריח רע על מנת להכיר בריח טוב. אני לא חייב לטעום משהו רע בשביל להכיר מה זה פרי עם טעם וריח נעים. אני לא צריך לקבל דקירה מקוץ על מנת להכיר מה זה מסאז' נעים וטוב. ואני לא צריך לראות משהו מכוער על מנת להכיר במשהו יפה. אז למה שלא נלמד מה טוב? אז מצד ההיגיון לא סביר שאלוהים אשר הגדיר מה טוב ומה רע יכפה עלינו לחיות בתוך רוע. אז איך יש כל כך הרבה רוע בעולם? ששוחטים חיות לאכילה, חונקים דגים למוות למאכל, מתעלמים מהרצון לחיות שהבורא טבע בחיות. ושתבינו, הרצון לחיות כשעצמו הוא עניין שלם, כי תארו לעצמכם שהיו אומרים לכם שניתן להעלים אתכם ברגע בלי איסורים, אבל אתם נמחקים לגמרי מההיסטוריה, ולא יזכרו בכלל שהייתם. בלי איסורים, אבל מעלימים אתכם ברגע. האם הייתם מוכנים להימחק כרגע מההיסטוריה? לא, נכון? ככה זה גם לגבי החיות. הן רוצות לחיות, פשוט לחיות. בלי קשר למוות באיסורים או מוות בלי איסורים. גם בתעשיית החלב, גוזלים חלב של חיות מהצאצאים שלהם ומכריחים אותם להיות בהריונות בתמידיות בשביל שיניבו יותר חלב, או מחדירים להם הורמונים כדי שיניבו יותר חלב. חזה גדוש זה כאבי תופת. תארו לעצמכם מה זה התינים שבגלל הורמונים מניבות 60 ליטר חלב במקום 8 ליטר חלב ביום. זה טירוף לחיות בתוך כאבי רצח מתמידים שכאלו. והן לא יכולות לעמוד כל היום. הן רוצות גם לשכב לשבת, ואז הן יושבות על העתינים, זה לוחץ ועוד יותר כואב. בקיצור, אנשים עושים מעשים זוועתיים בשביל הנאות אחרות. הנאה של אחד על חשבון השני, ואני שואל אתכם, האם אלוהים אשם בכך? בואו נראה מי מאיתנו לא שמע על טבעונות לפחות, או על רואו פוד. מה, אנשים באמת לא מכירים שיש דרך לחיות מפירות וירקות טריים? לא. אלוהים מראה לנו טבעונים ורוב פודיסטים, והוא שם בליבם כוחות נפש ללמד את השיטה ולפרסם אותה.
ועדיין יש לא מעט אנשים שבחרו להתעלם ולטמון את הראש בחול. הבחירות שלנו הן לא באשמתו של אלוהים, הרי הוא נתן לנו עצים שמניבים פירות מתחדשים כל הזמן, ועם ריח וטעם שמתאימים לנו ומגרים את החושים שלנו. רק צריך להחזיר אליהם את הקליפות והזרעים של הפירות שלהם, וזהו, הפירות מוכנים לאכילה בלי שנצטרך אפילו לבשל אותם. הם פשוט מוכנים לאכילה ולא צריך להמציא את הגלגל. אוכל מוכן, טעים, מזין ובריא. אז כולנו שמענו על צבעונות, ועדיין יש רבים שבחרו להיות קרניסטים, לאכול חיות או ביצים שבמקור אמורות להיות אפרוחים. אני רק חושב על זה, מדובר במחשבה חולנית ומעוותת מיסודה, ועדיין אנשים לוקים בזה. אלוהים מגלה לנו שאנשים מתנהגים באכזריות, היינו אמורים מיד להפנים ולהימנע מלשתף פעולה איתם, או לפחות לחפש תחבולות ולהצליח להימנע מלצרוך מוות וייסורים. אבל לא, הדור הישן מסרב להשתדרג. הם התרגלו למשהו מסוים וקשה להם השינוי. בבחירות כאלו אני לא מאשים את אלוהים. אנשים כאלו מושכים אלינו סבל ואיסורים כיוון שרק מהרע אולי ילמדו מה זה טוב. אם יגלו רוע הדדי, אולי הם יסרבו לעשות רוע כי הם ירגישו שזה חוזר אליהם בחזרה. כמה בריחת סידן ומחלות נגרמות מצריכה ממושכת של מוצרי חלב או בשר. אפילו בעיית האקלים קשורה למצריכת מוצרי בשר וחלב. לא נפרט, רק נזכיר שפרה מהתעשייה שותה כ-200 ליטר מים ביום מאחר ועברה עיוותים גנטיים. ולאנשים לא אכפת, הם מדחיקים ונראה ששום דבר לא יעזור לנו, רק המוות יחלה את הרוע הזה ויציל אותנו מהדור המיושן והרדום הזה. העתיד תלוי בנו, הדור החדש. אם רוצים למגר את הרוע, אנחנו צריכים לעשות זאת בעצמנו ולהפסיק לצרוך מוצרים מן החי, נקודה. בכל מקרה ניתן לשאול, אז למה בישול של בשר עם תבלינים הופך אותו לטעים לנו? למה זה לא מר או דוחה כמו עובש? למה מוצרי חלב עם סוכר זה טעים לנו? למה נוצר רושם שאלוהים דוחף אותנו לחטוא לכאורה? התשובה לכך היא שהבשר כמו שהוא לא מדבר אלינו. מוסיפים לו תבלינים ומבשלים אותו. בשר מבושל ללא תבלינים הוא עדיין לא טעים לנו. נמצא שאנחנו עובדים על עצמנו, מוסיפים ירקות ושורשים שמהם הטעם, ורק אז זה טעים לנו. אז אם אתם רוצים לעבוד על עצמכם, בבקשה, אומר אלוהים. אני מעוניין שתבחרו בטוב כיוון שהוא טוב. אני לא מטעה אתכם, בשר ללא חימום הוא דוחה, וגם אחרי חימום ללא תבלינים ומלח זה עדיין דוחה. אל תעבדו על עצמכם. מלא אנשים אומרים פה, אנחנו רוצים להיות פירותנים, אבל הפירות לא מספקים אותנו. אנחנו מרגישים צורך לאכול גם אפונה, תירס מבושל, חומוס, תפוחי אדמה, אפילו שעועית ועדשים, משהו מחומם. לכן כמות תנועת הטבעונים, ויש שתי סיבות עיקריות לכך. אחת, כבר התרגלנו לאכול אוכל מבושל מינקות, ולכן לוקח תקופה של הסתגלות מחדש לפירות ולירקות. קחו את הזמן ואל תתייאשו, בסוף אתם תצליחו. הסיבה השנייה היא שלא מדשנים את העצים בקליפות של הפירות ובזרעים של הפירות של כל עץ והפרי שלו. רוב האיסורים בעולם נובעים ראשית כל מאכילה לקויה. משם נמשך התיקון או הקלקול לעולם. זהו התחום היחיד שיש בו התחדשות מתמדת. ברור לי שכשתוקן תחום האכילה יושלם תיקון העולם בקלות יתר ויעלם הרוע מן העולם. מן הסתם זה עיקרי הגאולה השלמה. מי ייתן ונגיע לעת הזאת בחיינו שיעלם הרוע מן העולם או לפחות מן המדינה הקטנה שלנו ושנחיה באחדות, אמן. לעוד סרטונים ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. אם אהבתם תנו לייק, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.